שאני בתחושות שלי מרגישה מה זה המלחמה הזה, הקרב הזה על הילדים, על הנושא הזה, מדברים על מזונות, ויש פה הרבה מעבר לכסף, מעבר לכלכלה, יש פה נפשות באמצע ש... אני חשבתי שהציגו את עצמי, אבל שמי ענת לבנת, אני יועצת למעמד האישה בעיריית בת ים, גם יושבת ראש מועצת הנשים שם, ואני יושבת ראש איגוד היועצות בשנתיים האחרונות. הבאתי קהל בת ימי, זה לא שניתן. ובכניסה הייתה לי שיחה עם מלי דקלו, חברה שגם מתעסקת בנושא, ואמרתי את המשפט, זה יכול לקרות מכל אחד, כל אחד יכולה לעמוד בזה, אין לזה, זה לא, זה חוצה גבולות, זה חוצה השכלה ומגזרים, וזה מגיע לכל אחת ואחת, וזה הגיע אליי מנוהוור, זאת אומרת לא חשבתי שזה, אני כמו הילדה הזאת, אני גם אמרתי לבעל שלי, בואו נסיים את הכל בגרוש, בואו נסיים את הכל בצורה הזאת והזאת, זה לא תמיד עובד, הכללים שם משהו נסדק ונשבר, ובאמצע יש לנו נפשות מאוד מאוד עדינות ושבירות, ואנחנו נעשה הכל כדי, אמרה איריס כל הזמן את המילה חלופה, ואת המילה הידברות, וזה, אלו שתי המילים שאני רוצה שכל הזמן נכניס אותם, ואלו יהיו המילים, אנחנו לא נגד גברים, אנחנו איתם, אנחנו 51%, אנחנו רוצים ביחד, גם היום בכלל, היום העולם הוא הולך ונהיה, רוצה להיות יותר שוויוני, המשפחות של היום קצת מתחילות להיראות אחרת, ואנחנו רוצים בסך הכל הידברות, אנחנו רוצים איזשהו מקום שיהיה נכון לכולם, למשפחה ולילדים, ותודה איריס על שהזמנת אותנו ושליקדת אותנו לנושא, זה נושא חשוב, אנחנו נמשיך להיאבק, אני ביום חמישי גם בסלון ביתי מארחת את הנושא, אז אנחנו רוצים שבכל, כמו איריס אמרה, כמו זיכרון בסלון, אנחנו רוצים בסלונים לדבר על זה ולהעלות את זה, נשים לא תמיד מודעות ואומרות, אוקיי, זה שייך להם, אלו שמתגרשות, אלו שזה לנו, זה לא יכול לקרות. זה יכול לקרות בכל גיל, בכל מקום, ואנחנו רוצות להעלות את זה ולהתמודד את זה לפני שעוד נשים נופלות במקום הזה. אז שיהיה לכולנו בוקר מדהים.